של הגבעה. אוקיי, לא. שימו לי את הקליפ של הגבעה. כשאני הייתי מקית, וואי, תקשיבו עכשיו, אתם הולכים להתגייס לצבא, הולכים לקפקף אתכם, אתם צריכים להתחיל להגיע בזמן, לא סתם אני אומרת לכם אבל אחרי השיעורים. הפרלמנט נפתח בסלון של הגבעה, אחי תשלוף את הדף למרות שאין בכלל עדי, הם נכנסים לאווירה ומכינים את התה. תן לי פה שנייה להתארגן, אני מקים פינת קפה, עוד לא שטפת כלים, תדליק את המזגנים, טוב תוציא את המגע ובוא נתחיל בגבגובים. יש יום לא נורמלי, השיעור פנומנלי, יאללה תמיתני לנו משהו אקטואלי. בקסה בקלאסה יש חסה במסה, בוטים וגם בסה, אני מלך כמו מפסה, אומנם לא אהיה טייס אבל אני כבר לא בבאסה של לחיות תחת המסה. התקלחת דולדלחת בסדנק אוכלים טרס, תנו לי רק זה לא נמאס, עשייה משמעותית אני רוצה לשם ב10. שוב אנחנו כאן בסלון של הגבעה, הכל כמעט מוכן בסלון של הגבעה, עד שיצא עשן בסלון של הגבעה, אז בוא נרים את הבניין. שוב אנחנו כאן בסלון של הגבעה, כולנו בעניין בסלון של הגבעה, יש לנו את הזמן בסלון של הגבעה, אז בוא נרים את הבניין. שוב אנחנו כאן. עכשיו עובדים קשה, משרד מכינה, אם לא ישנים בכלל עוד יום ראשון, מדפיסים ומשטחים את זה, והנה מחשבות על משבצות, על מרצים ועל סדרות, חותכים בצל וגם עוד כמו צוות של תורן. שתיתי בירות עם מילי ופינטו, עשינו קידוש אישנו בפטיו, אמרתי בואו תעלו אל הדירה פה, אבל מג'דה אמר לי די וגייקו אמר לי לא. אצלנו בגבעה יש המון לתקן, גגות מטפטפים ודלי שצריך לרוקן, דלת חורקת חלונות ודוש, אבל מי אני? ילד מכיניסט או מכינאי. בן ויעל דומבר ראשי המכינה מביאים לנו תכנים בתכלס כולם יודעים שחוש נרדם בשירותים, אבל החיים קצרים מדי, רק פעם אחת אני חי, אז תבואו לירושלים וגם למכינה אולי. שוב אנחנו כאן בסלון של הגבעה, יש נופל שועפאט בסלון של הגבעה, עד שיצא עשן בסלון של הגבעה, אז בוא נרים את הבניין. שוב אנחנו כאן בסלון של הגבעה, כמעט בבית מטורף בסלון של הגבעה, יש לנו את הזמן בסלון של הגבעה, אז בוא נרים את הבניין. שוב אנחנו כאן. לטוב ודפים מארבע אין, אבל יש שם בדרמה כמה מריות עוד כמה עד שיצא עשן. חוזרים למקורות עם קשר יהודי ועוד עבודה בשכר, אל תחמיץ על סכסוך נפשי, רדוף רוחות, חדר 8 מכשפות הממלכה, שילוב מתוק למרות שטדי זה רחוק. חולים הרבה וזה קורה כשבא מורה אני יורה, וזה לכם מראה שהלוז מאוד פורה. ערב זין בשבת 13 פעם ביומיים, עולה על 68 ונתקע בו שעתיים. ואם אתם שואלים איך בבית ספר קרני, אני אוכלת את הפיצה של אורן הנסיך. אנחנו כבר כאן בסלון של הגבעה, הכל כמעט נגמר בסלון של הגבעה, עד שיצא עשן בסלון של הגבעה, אולי עושים את הבניין. שוב אנחנו כאן בסלון של הגבעה, התיק שלי כבר מוכן בסלון של הגבעה, נגמר לנו הזמן בסלון של הגבעה, אולי מפרקים את הבניין. פעם